חינוך אינו אילוף. חינוך הוא הולדת רצון. אפשר לאלף ילדים, וזו לא המטרה לאלף אותם להתפלל. לא המטרה לאלף אותם שמלמדו. לא המטרה לאלף אותם לקיים מצוות. חינוך זה להוליד בהם רצון להתפלל. תוליד בו רצון לקיים מצוות. רצון ללמוד תורה. רצון להיות אדם קדוש. רצון להיות נקי. פה חל השינוי והתפנית החדה בכל הדור שלנו. בין בתים שזכו להוליד רצון בילדים, לבין בתים שעבדו על שיטה של אילוף. מוסדות חינוך, ישיבות, מוסדות בכל הגזרות, בכל הגילאים, שעבדו על הולדת רצון, או מוסדות במקומות שעבדו על אילוף. כל מי שעבד על אילוף, פשט רגל. אתם יודעים למה? הוא יהיה מעולף, הוא יהיה אדיר, לפני הממונה עליו. פעם זה יראה, הוא משגיח או שיבה, הוא מנהל, הוא מפקד, או כל גזרה שהוא יהיה. השאלה מה קורה ביום שיהיה ברשות עצמו, או ביום שלא יפיקוח עליו. אלו שהיו מעולפים, ביום שהם היו משוחררים, הם הקצינו שמאלה בקצה הכי קיצוני. למה? כי אף פעם לא לידו בהם רצון. יעקב הוליד ביוסף הרצון להיות קדוש. רצון להיות עובד השם באמת. היראה שהיא פנימית, היא שקולה כנגד הכל. זה מפתח שהכל יעמוד עליו. את הפרט הזה כדאי לכם לתפוס. הורים זה תענוג. תענוג גילאי. תענוג עצום. אבל הוא תענוג זמני. ולצד שהוא זמני, כיום אחד תגמר. ולהורים אין גיל. באותה נשימה, פרק הזמן שהילדים אצלך בבית הוא מוגבל, הוא קצוב. אתה רואה אותם קטנים, הם בין הרגע גדולים. 20 שנה חולפות כמו רגע, הוא מתחתן, הוא פורח מהקן, והוא רץ לחיים שלו. שאלת השאלות, מה הולדת בו? אם הולדת בו רצון, עשית קניין. אם לא הולדת בו רצון, אכילה, פספסת. פספסת בענק. אם הולדת בו רצון, קנית קניין. אפשר לומר שאתה נקרא מחנך.